اقفل. ואחד. תעמוד, תעמוד תירגעי באחד. אוקיי? זה כניסה למצב. יד שמאל מחכה. שתיים. אני שורף את הנשק ומחבר ביד שמאל. אל תירא ישר, אני רוצה שתתפוס את כל הכיוונות. החלפה. אצבע בחוץ קודם כל, מבט לנשק, מול הפנים, רוצה בחסנים. נשק, החלפה, נכון? לרדת על הרגל. לרדת, לרדת לכריעה. רגע, אני צריכה לרדת על רגל ימין, נכון? כן. אוקיי. בדיוק. יפה מאוד. 1, 2, 3, 4, 5. לחסום אותי, לחסום אותי. יאללה, לירות, יאללה. לשלוף. לשלוף. לשלוף, תן לי מחוץ למחסה. לדרוך. אוקיי. תעביר משקל גוף. בדיוק, יפה. ככה. Why, look at that.